משפחת אשרי האיש, לא ישיבת אשרי האיש. משפחת אשרי האיש, אני רוצה להגיד לכם, ממש ספונטני לחלוטין, אבל כשהרב מבקש אי אפשר לסרב, לא איש דברים אנוכי, אבל אני מתרגש כל שנה מחדש לבוא ולראות את ה... בהתחלה זה היה באמת בחורים, ועכשיו, אחר כך לאט לאט אברכים, ועכשיו בני אברכים, וזה מתקדם והולך, והולך ומתעצם ומתעלה, ורואים פה תינוקות של בית רבן, ברוך השם, כן ירבה וכן יפרוץ, וברוך השם אני זכיתי וזוכה לאור הגדול של הישיבה הקדושה הזאת, שהקדוש ברוך הוא לא במקרה, והרב כל הזמן לספר איך אני הכרתי אותו ואיפה פגשתי אותו, זה פילי פלאים, הרב עבר כבר כמה, 25 שנה? זה לא להאמין כמה הזמן רץ. אבל מהמקום הזה, אני הקטן, רוצה לברך את כל הדורות שנמצאים פה, וזה הרבה דורות, זה לא דור אחד, שהרוב, פנים שלו ראיתי הרבה מאוד שנים, וזה מרגש אותי מאוד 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 לראות, שבעזרת השם אנחנו מברכים את ראש הישיבה, ואני רואה את המסירות נפש על כל דבר, על כל עניין, על הלימוד של הבחורים, שכל דבר יהיה כמו שצריך, ובעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא ייתן לו כוח להמשיך לעשות חיילים בתורה, ולהגדיל תורה לאדירה, לזכות את עם ישראל ביתר סד, ביתר עוז, וכל המשפחה הנפלאה הזאת של אשרי האיש, שאתם רואים את הקשר, זה לא קשר של לבוא, ללמוד וללכת, אלא זה קשר שלעולם, שקשורים לרב ומדבקים לרב וברוך השם זוכים מהאור הגדול שלו. אז בעזרת השם שאנחנו נראה ישועה גדולה, ואנחנו נושאים תפילה כפי שאנחנו כל הזמן מתפללים בכל רגע, בכל שנייה, וגם ראש הישיבה הרבה פעמים אני מתקשר, מעדכן אותו על כל מיני עניינים, צריך להתפלל בעזרת השם, שעם ישראל יראה ישועה גדולה, ונזכה כי אימץ אתך, אנחנו עכשיו נכנסים, חודש אדר זה חודש של גאולה, זה חודש של שמחה, בניסן יגלו, ניסן עתידים להיגאל, הגאולה יכולה לבוא רק על ידי שמחה, ואין שמחה אלא שמחה של תורה, שמחה של מצווה, ושל האור של התורה הגדול, אשריכם שנזכה בעזרת השם לבשורות טובות, פורים שמח לכולם, תודה לראש הישיבה, לכל העמלים, תודה רבה. מאחר והשיקורים תבואו גם כן ייצוג כאן, לפחות בשלישייה הראשונה הם רוצים אחד מנדט, אז אחד מראשוני הישיבה, עורך דין הראל תורג'מן, יישא דברים בשם השיקורים. בשם השיקורים, אבל לא באמת. בעזרת השם, בעזרת השם זכינו להגיע לראש הישיבה לפני כמעט 7 שנים, אולי אפילו יותר משבע שנים, אני כבר לא אוחז בחשבון, אל תפסו אותי. 7 שנים, אחרי 30 שנה שגדלתי בהרצליה, הגעתי למקום שונה בתכלית. ואני הולך להגיד משהו, אני מקווה שכולם ישמעו, ישמעו טוב, הסקיטו טוב. יש להבין הרבה הרבה דברים. למה הקדוש ברוך הוא אמר בקריאת שמע, לפני קריאת שמע, הקדוש ברוך הוא אמר, הווה דן כל האדם לקו זכות. לכאורה זה תמוע. למה הווה דן כל האדם לקו זכות? כשקורה לאדם משהו, מה הוא אומר? למה הוא עשה לי ככה? למה דברים קרו בצורה הזאת? הווה דן כל האדם לקו זכות. כתוב בקריאת שמע. כתוב בקריאת שמע. לא תטורו אחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. מאוד מעניין מה שכתוב במגילה. כתוב במגילה דבר נפלא. כתוב במגילה שתי דמויות. יש לנו את הדמות של המן ואת הדמות של מרדכי.
הדמות של המן, הדמות של מרדכי, ראתה את כולם משתחווים. כולם משתחווים. ומרדכי אומר, אני לא אשתחווה. אני לא אשתחווה לדבר הזה. למה? כי הפעלתי את השכל. הפעלתי את השכל שלי. והמן אומר, למה הוא לא משתחווה לי? למה הוא לא משתחווה לי? אני הולך פה, והוא לא משתחווה. אני השר של המלך, והוא לא משתחווה לי. וזה דבר שצריך לשים לב. אלא צריך לשים לב כזה דבר. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. מרדכי היהודי היה שם ואמר, אני לא אשתחווה. לא כמו שכולם משתחווים. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. אני רואה שכולם משתחווים אותי, זה לא מעניין. מעניין אותי מה רצון השם. מעניין אותי מה רצון השם. אני גדלתי בהרצליה, חבר'ה. אני גדלתי בהרצליה. כולם משתחווים לכל מיני דברים שלא קשורים אלינו. לא קשורים אל היהודים. לא קשורים אלינו. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם. אתם זונים. מרדכי אמר, כולם משתחווים אותי, זה לא מעניין, אני צריך לחשוב. רגע, למה צריך להשתחוות אליהם? זה נכון? האם זה נכון? כדאי לי? האם זה מה שרצון השם? לא תטורו. לא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, כי אתם זונים. אנחנו צריכים לחשוב. אלא מרדכי בא ואמר, אנחנו צריכים לראות האם זה הדבר הנכון, האם זה רצון השם. ואם זה לא רצון השם, אני לא שם. לכן, בעזרת השם, אנחנו צריכים לקחת מזה מוסר. אנחנו צריכים לקחת מזה ההבנה. ראש הישיבה שליטה תמיד מלמד אותנו. אנחנו לא צריכים לחשוב מה שכולם חושבים. אנחנו צריכים לחשוב מה השם רוצה מאיתנו. מה השם רוצה מאיתנו. מרבין, מרבין, מרבין בשמחה. אנחנו צריכים לחשוב מה השם רוצה מאיתנו. בעזרת השם, אנחנו צריכים תמיד לזכור שאם הקדוש ברוך הוא שם אותנו כמרדכי, אנחנו צריכים לזכור למה אנחנו משתחווים. אנחנו לא משתחווים למה שכולם משתחווים. אנחנו משתחווים למה שהשם רוצה. בעזרת השם, הם משתחווים ואנחנו משתחווים. הם משתחווים לאבן וריק ואנחנו משתחווים לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, שהוא נותן שמיים, לא הם. הוא נותן שמיים, לא הם. אז בעזרת השם, שהקדוש ברוך הוא יזכה את כולם בשמחה רבה. אנחנו לא השיכורים הרב, אנחנו זוכרים. והשם יזכה אותנו. אנחנו רוצים להודות למרצה המהולל, שהתפנה מזמנו לבוא קצת לתת לנו מדברי חוכמתו. יהי רצון שיגדל ויעלה ויהיה רב גדול בישראל. שושנת יעקב צהלה ושמחה בירותם יחד תחלת מרדכי נו תשועתם איתה לנצח ותקוותם בכל דור ודור אי להודיע שכל קובעך לא יבוש ולא ייקל מול הנצח לא יבושו ולא ייקלמו לנצח כל החוסים בה